שלום וברוכים הבאים לקורס שיווק בדואר אלקטרוני. השיווק בדואר אלקטרוני, הידוע בשם אימייל מרקטינג, הוא עמוד התווך של השיווק באינטרנט. זה המקום שבו אתם מגדילים את המכירות, בונים מותג ומטפחים מערכת יחסים ארוכת טווח עם הלקוחות שלכם. אמנם מדובר בערוץ השיווקי החשוב ביותר, אבל רוב המשווקים אינם מודעים ליכולות שלו, ואם כן, אינם מפעילים אותו במלוא עוצמתו. בקורס הזה תלמדו איך למקסם את ערוץ השיווק החזק הזה, איך להימנע מטעויות נפוצות, ואיך עובדים עם הכלים הטכנולוגיים העומדים לרשותכם. אז בואו נראה מה נלמד בקורס.